ארבע, שלוש, שתיים, אחת. חבר'ה, הגיעו החדשות! המיקרופון מוכן, המצלמה פועלת. ולי יש קוקיות היום בצבע תכלת. יש ידיעות וכתבות, הכל חשוב מאוד. אז אל תגידו שוב שטויות בחדשות. מדע והמצאות שישנו את העולם, כן. אף פעם אי אפשר לומר אם קר או חם או קר. עם פיפי. מתן. דפי, הכל יכול לקרות. אז אל תגידו שוב שטויות בחדשות. אז אל תגידו שוב שטויות בחדשות. אל תגידו שוב שטויות בחדשות. ערב טוב ושלום רב. שוב אני פה עם הרבה שטויות בחדשות. שר החוץ אמר שכדאי מאוד לשחק היום בחוץ. אכן יום יפה היום. ושר החקלאות הודיע שהשנה צמחו יופי של חצילים. כל הכבוד לחקלאים. מי רוצה חציל? לא תודה. טוב, נו, מי באמת יכול לאכול את זה? יש גם בטעם כבד. לא מוקי, חצילים זה לא אוכל לכלבים. כן, יופי. ולידיעה שהגיע זה אתה. מצוין מוקי. מה זה? לא כתוב פה שום דבר. מוקי, אתה ידעת שלא כתוב פה שום דבר? אז מה נעשה? כן! כתבתנו לעניינים רציניים, פיפי מנדולינה, משדרת מהמקום הרגיל! כן, פיפי, ספרי לנו מה קורה! ובכן, עמוס, היום אין חדשות. מה זאת אומרת אין חדשות? היום יש רק ישנות. ישנות? למה את מתכוונת? הנעליים שלי ישנות, השולחן הזה ישן מאוד, את כל החנויות האלה כבר ראיתם אתמול. אין מה לספר. ובכן חברים, היום אין חדשות מהשטח, יש רק ישנות, שזה בטח לא חדשות. אוי, רגע, מה זה? או, מה ראית? בכל זאת משהו חדש פה. אני מתרגש! אני לא מאמינה, הגיע שוקוטוט לקיוסק של שאול. שוקוטוט? כן, אני רצה. אלה חדשות! שבוע שלם שאין שוקוטוט בקיוסק של שאול. והנה זה קורה לנו מול העיניים! אל תגידו שלא אמרנו את זה ראשונים, אה? לוויתנים! ובכן, לוויתנים יודעים לשיר! כן, כן, היונקים הגדולים בעולם שרים אלה לאלה מתחת למים על ידי השמעת שריקות גבוהות. או נקישות. כך הם מספרים זה לזה. היי, נתקעתי על החוף. או... היי, נולד לי גור, בואו לראות אותו. או בקיצור, כך הם מוסרים חדשות זה לזה. חדשות! כמו שלנו מוקילה. ונעבור לגמל. מי יודע למה לגמל יש ריסים ארוכים? מי יודע? הבהלת אותי מטר. אז למה לגמל יש ריסים ארוכים? זה בכלל לא הגמל. זאת הנעקה, אשתו, שרוצה להיות יפה. רעיון יפה מאוד מטר. אבל לגמל יש ריסים ארוכים פשוט מאוד, כדי שלא ייכנס לו חול העיניים. ואתה סוסיור. אוהב חידון? אני אעשה לך חידון. חידון? בחדשות? אתה ומוקי תתחרו ואני אנצח. איזה מין חידון? חידון האולימפיאדה הגדול של כל הזמנים! אולימפיאדה זה קל, נכון מוקי? ובכן, שאלה ראשונה. כמה טבעות יש בסמל האולימפיאדה? כמה טבעות? כן, אני יודע, אני יודע. אחת, שתיים, ארבע, אולי שתיים? כן מוקי, מה התשובה? רוף, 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 רוף. חמש, נכון מאוד, חמש טבעות. שאלה שנייה.
כל כמה שנים מתקיימת האולימפיאדה. כל כמה שנים, תן לי להיזכר, זה עומד לי על קצה הלשון. כן, מוקי, מה התשובה? יפה, כל 4 שנים. ושאלה אחרונה. כן, כן, כן. כמה מדליות נותנים בסוף כל תחרות? זה ברור, נו. הפעם אני לא אתעכב ואני... כן, מוקי, מה התשובה? 3 מדליות. מדליית זהב, מדליית כסף ומדליית ארד. ויש לנו מנצח! מוקי הכלבלב! והנה מוקי, המדליה שלך! להתראות! דפי, דפי? דפי, את איתנו? היי, עמוס. כמו שאתה רואה, מחר צפוי לנו יום חם מאוד מאוד. כן, דפי, אני רואה שאת בהחלט מוכנה. כן, קרני השמש עלולות להזיק לאור ולעיניים. לכן, כמו שאתה רואה, יש לי כובע. ענקי! משקפי שמש. עצומים! קרם הגנה. מספר 100. וכמעט שכחתי. שמשייה? לא, חרף סייף. כדי להילחם בשמש. איי! כן, היא יודעת להתגונן מפני השמש. איי! מה זה? ענן כיסה את השמש? הייתי אומר שגם השמש יודעת להתגונן מפנייך, אה? מעניין מי תנצח בסוף. איי! איי! עד כאן המהדורה שלנו להיום. מחר נהיה פה שוב עם פיפי, מטר, דפי, אמי ומוקי הכלבלב. אז אל תגידו שוב. אל תגידו לאיזה כיוון הלכתי. אבל מטר, זו המדליה של מוקי. מוקי, תפוס אותו, תפוס אותו. עכשיו, עכשיו. כן. אז אל תגידו שוב שטויות בחדשות, אה? אולי יקרה משהו שעוד לא קרה, העיקר שתהיה מהדורה. ואם לא הצלחנו